סובב בעולם. והוא גם כן מהווה. על זה כתוב, הוא ציווה ונבראו. שזה בעצם התאבות מכוח המחשבה כביכול של השם. ומכוח הדיבור של השרה מהמחות. אז זה אדון הנפלאות. שמהסובב נתאבו מזה עולמות שבבחינת פלא. כאילו, איך הוא מפרש אדון הנפלאות? זאת אומרת שהשם הוא האדון של העולמות, אותם עולמות שקוראים לעולמות האלה נפלאות. יש מה שהשם מחדש מעשה בלשית, זה העולמות הגלויים, המדיד גליין. אבל יש עולמות שהם בעצמם בגדר פלא. והשם הוא האדון שלהם. זה נקרא אדון הנפלאות. אז הוא בחינת סובב כל המשים דבו מזה עולמות שבבחינת פלא, כלומר שהעולמות הם הפלא, והן, מה זה עולמות שהן פלא? שזה אמין דה סטימין, זה לא יתקיים. מאיתנו זה הפתעה וריחוק, מצידנו. בגלל שאין לנו שום תפיסה, אין לנו תפיסה בעולמות האלה, זה פלא, זה כמו במופלא ממך. את המציאות של העולמות האלה בעינינו זה פלא. רחוק. זה הפסוק אומר, לא נפלט ממך ולא רחוקה היא. את הפסוק בעצמו משווה בין פלא לבין רחוק. ואדון הנפשוע, זה בחינת פלא, והן אמין סתימין דלא יתקליין. וגם זה הוא בחינת עשייה. מה את אומרת עברת זה עוד הפעם, זה שאני רואה עולם, זה אמין יתקליין. זה שמאחורי כאילו העולם הזה, מאחורי השולחן הזה מסתתר, איזה שולחן נעלם ונסתר, זה פלא. אז גם זה צריך לעבוד וגם זה צריך לעבוד. את החיצוניות, השולחן הגשמי שאני מרגיש, זה ממלא כל המין, אבל השולחן הפנימי, הנסתר, הנעלם, זה פלא. החיצוני זה מתחדש מהדיבור והפנימי מהמחשבה. אז זה נאמר, הוא ציווה ונבראו, נבראו בדרך ממלא. אז הוא אומר שגם העולמות האלה, הסתימין דלא התגליין, הפלא, הנפלאות, גם זה הוא בחינת עשייה. זה כמו שכתוב לגבי חוכמה, שכולם בחוכמה עשית, שגם החוכמה דה הצילות, כך כתוב כמה פעמים בספר התנא, הפירוש הזה, שגם חוכמה דה הצילות זה כעשייה נחשב לגבי השם בעצמו. וגם, אז הוא אומר שגם האמין דדית, גם הפלא, הנפלאות, זה בחינת עשייה לגבי עצמות אינסוף. הוא מתכוון גם לעולמות וגם לאור אינסוף הסובב כולם מבי עצמו. שגם הסובב שפועל את זה, זה גם כן כעשייה נחשב לגבי עצמות אינסוף. שעל זה שעל העצמות אינסוף נאמר נורא תהילות, זה מה שכתוב פה. מה זה נורא תהילות? שיראים, נורא זה שיראים להרדו, נורא תהילות, בגלל שאלת מחשבה תפיסה בכלל. אז אין שם שום זיקה ושום תפיסה, אז מדו נורא תהילות. אבל זהו, בכל אופן מה כתוב בהמשך? המחדש בטובו. מה זה טובו? זה טובו של העצמות. המחדש בטובו וחסדו יתפרח. דין נורא תהילות, זה עוד חידוש, איך הוא קורא את המשפט. השם נורא תהילות, זה הולך על העצמות, והוא האדון הנפלאות, שהוא בורא אמין סתימין דלא יתקליין. הוא מחדש, מה שמחדש זה בעיקר המציאות החיצונית, אמין דיתקליין, אבל זה בטובו הוא מחדש את זה. והמילה בטובו, הטוב שלו, זה חוזר על הנורא תהילות. הנורא תהילות מחדש על ידי הממלא בטובו. אז מה זה בטובו? אבל זהו ממידת טובו וחסדו יתפרח דין נורא תהילות, זה הטוב והחסד של האור אינסוף, של עצמות אינסוף שלפני הצמצום שהוא מחדש. מזה הוא גם כן אדון הנפלאות שעושה פלא,
מה זה הפלא? שהם התאבות העולמות. זאת אומרת, כל מה משמע שהנפלאות זה העולמות בעצמם. עכשיו הוא קצת מחדד את זה, שהפלא זה איך הוא מהווה אותם. זה פלאי, איכשהו זה מתהווה בדרך ממילא מתוך המחשבה כביכול, שזה הוא ציווה ונברא. אז יש פלא ויש אפשר לחלק בין המילה פלא ונפלא. משהו אדון הנפלאות, נפלא זה לשון נפעל. מה שנפלא זה העולם המינסטי שנתהוו. אז הוא נפלא. והפלא, מה שהשם עושה פלא, זה הפעולה של איך הוא מהווה אותם. אז יש פלא ויש נפלא. אז הוא עושה פלא שהם התהוו את העולמות לבחינת סובב כלמין. עכשיו, ובשורשו, את הטוב הזה, שהוא אומר שהטוב זה בעצם זה אור אינסוף של לפני הצמצום. אז הוא אומר שהשורש של הטוב הזה וחסדו הוא מה שעלה ברצונו גם לפני הצמצום, באור אינסוף, מבחינת נורת תהילות, עלה ברצונו יתברך לגלות עצמותו שהוא רצה או רוצה, לגלות את העצמות שלו, שזה להיות לו יתברך דירה בתחתונים, כביכול. בעצם האור והגילוי, הוא רוצה לגלות את עצמותו על ידי עצם האור, את עצם האור זה מגלה את העצמות שלו, והגילוי להיות המחדש בטובו שיהיה התאבות העולמות בבחינת התחדשות דווקא, שהמחדש אמר לזה הולך דווקא על העולמות למטה, מין להתגליין. וזה על ידי הצמצום, וגילוי אור, קודם צריך לצמצום, לסרק את האור הראשון, כאילו להעלים אותו לגמרי, ואחר כך להמשיך את הקו שזה מדוד, כמו שהסביר את זה קודם, שנקרא מאמר קו המידה, שהוא מדוד בשביל לברור את העולמות בהתחלקות, ואחר כך על ידי פנימיות הקו לפעול להתקללות, גם להכליל אותם בחזרה בשורש באינסוף, וגם לפעול התקללות בינם לבין עצמם, שזה כמו לחתן בין חתן וכלה, כמו שהסברנו בשיעורים הקודמים. בכדי שהנבראים יוכלו לקבל את האור, את הקו הוא מדוד, הוא קו קצר כביכול, זה הביטוי, וזה ממלא כל המין, והממלא כל המין הוא בהתאם ליכולת הקיבול, הבית קיבול של כל נברא ונברא. אבל הגילול, מה שהשם רוצה זה לגלות את עצמותו, שזה דירה לא יתפלח בתחתונים. זה הסוד של חודש הדר, שהדר זה א' דר, שהלוכו של עולם ממש. את עצמות הוא דר, הוא רוצה לדור למטה בתחתונים. זה דווקא בחודש הזה הדר, בכלל שיש שני הדר. לקבל את האור והגילוי ויש שייך עניין העבודה. עכשיו, לא רק זה, הידי שהוא בורא אותנו שאנחנו נפרדים, מקבלים את האור במינון המתאים לנו, שזה בצמצום, במדידה והגבלה, אז זה גם עושה אותנו פועלים עצמאיים, נותן לנו בחירה חושית, ועם זה אנחנו עובדים את השם. כמו עבד שעובד את האדון שלו. שזה כל העניין של מתן תורה, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, שנהיה עבדים של הקודש ברוך הוא. אז זה תכלית הכוונה, וזה גם זה הידי המעלה כל העמים, אבל זה הכל מכוח העצמות. יוכלו לקבל את האור והגילוי, ויהיה שייך עניין העבודה. וזהו, זה ששייך עניין, למה השם ברא את העולם, מה הנחת רוח שלו, והתענוג שלו בכל זה שהוא עשה. אז בלשון חזר שאמרתי ונעשה רצוני, אמרתי זה ציווי, כתוב שיש בתורה אמירה ודיבור וציווי, יש את אמור בני ישראל, דבר בני ישראל וצוות בני ישראל, אז יחסית זה חגת כתוב, שאמירה זה לשון נקה, זה חסר, ודיבור זה לשון קשה שזה גבולה, וצו, שזה המצוות, כמו תרג מצוות, צו את מיני שזה גם לשון חיבור, שזה צוות. כל החיבורים והזיווגים זה בקו האמצעי בתפארת. אז הוא רוצה לצוות אותנו, אבל הציווי הזה הוא בעצמו קורא שאמרתי. אמרתי כאילו שאומרים משהו, בלי,
בלי לצוות חזק. אמרתי, אמרתי ונעשה רצוני. בכל אופן זה מדובר על מצוות, שהשם נתן לנו מצוות. אז אם המצווה זה באמצע והאמירה זה בחסד, אז היחס זה על דרך יעקב אשר פדה את אברהם. האמת שזה הכל בא מהאמירה, האמירה זה האהבה. גם המצווה שהשם נותן מצוות זה בגלל שאוהב אותנו. כמו שאומרים, שרצה הקודש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שנאמר, השם חפץ זמן צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, שזה גם שייך לחודש אדר, יגדיל תורה ויאדיר. וכל המצוות, שהוא מרבה לנו הרבה מצוות, זה בגלל שאוהב אותנו, הוא רוצה לזכות אותנו. אז אני כבר אמרתי, שאמרתי ונעשה רצוני, וזה בשביל זה עבורת העולם. עכשיו, מי זה אמרתי, מי זה רצוני? זה עצמות. זה לא הממלא ולא הכדור הסובב. אבל זה בא לידי פועל רק דווקא על ידי הממלא, בגלל שהוא מאפשר עבודה. עבודה שהוא בורא אותנו עם בחירה ועם גבול, שנוכל לעבוד אותו. ונעשה ברצונו יתפרח, יהיה נעשה בקיום מצוות מעשיות. אז הוא רוצה שנעשה ממש דברים כאילו קטנים של מצוות מעשיות, וזה מה שעושה לו נחת רוח לעצמות. עכשיו, אחרי כל זה, כל ההסבר הזה, הוא חוזר להתחלת המאמר הזה, שזה מאמר של סוכות. והוא הקשה בהתחלה כמה קושיות לגבי בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. אני השם אלוקיכם, אז היו כל מיני שאלות שם. אז מתוך התירוץ נבין את זה גם כן, נחזור על השאלות. זאת אומרת שדאור מה שהזמנו עכשיו אפשר לתרץ את כל הקושיות על הסוכה שהקשינו בתחילת המאמר הזה. וזהו עד 20 מה האדם יודע שהוא דר בסוכה. כמו שחודש אדר זה עד דר, אז יש גם מצווה, המצווה העיקרית בתורה לדור, זה מצוות סוכה, שיוצאים מהדירת קבע, מהבית, ודרים בדירת הרי שבעת ימים. אז זה מצווה של דירה, של הדור. ואם השכח זה יותר גבוה מ-20 אמה, אז כתוב בתחילת מסך הסוכה שאין אדם יודע שהוא כתוב למען ידעו דורותיכם. צריכים לדעת שאני דר בסוכה. אז רק אם השכח הוא מספיק קרוב, אם הוא יותר מדי רחוק, אז אני לא יודע שאני דר בסוכה. וזהו עד 20 אמה אדם יודע שהוא דר בסוכה. מה הפירוש הפנימי? הוא אומר, ב-20 אמה הם 10 ספירות יושר ו-10 ספירות עיגולים. משהו חדש. מה שיש, הרבה פעמים כתוב ש-20 ספירות זה בתוך הכתר. את השכח בכללותו, כמו שיסביר את זה, בכללותו זה מקר, זה כתר. ובתוך הכתר יש שני פרצופים, עתיקוורי, וכל אחד יש לו את 10 ספירות. לכן אומרים שהמספר 20 בכלל זה כתר, זה גם, האות 20 זה קו, זה התחלת כתר, ואפילו הצורה של הקו זה כמו אדם שוכב והכתר על הראש שלו, יש שלושה פירושים, יש עוד אחד, שהמילה 20 שווה בגימטריה כתר. מכל הסיבות האלה 20 הוא רומז לכתר, ולמה הוא 20? בגלל שיש שני פרצופים בכתר, וכל פרצוף יש לו 10 ספירות. ככה זה מוסבר בדרך כלל. כאן הוא אומר משהו קצת אחרת, הוא לא אומר בפירוש כתר. הוא אומר שבכלל, בכל עולם האצילות, ובכל פרצוף בעולם האצילות, יש 20, בכל פרצוף יש 20 ספירות. אז יש 10 ספירות של יושר, יש 10 ספירות של איגודים. אז ביחד זה 20 ספירות. יחסית זה כמו מה שאמר קודם, מלא כולם מסובב כולם. עיגולים זה גם כמו שכתב בסוף הפרק הקודם, שסובב מרכיב זה כמו שמיים, שמרכיב את הארץ. ויושר זה,
זה נקרא אדם ישר, שזה הקו, את הקו זה השורש של היושר, וזה מה שמגיע אלינו. מתוך הקו יוצאים עיגולים, אבל השורש העיגולים זה עיגול הגדול של למעלה מהקו. משהו כאילו נמשך דרך הגב, דרך הקו, וכל פעם מוציא עוד עיגול ועוד עיגול. אז יחסית זה כזה כמו הסובב ממדי. רק שעכשיו קורא לזה יושר ועיגולים. אז הוא אומר שעשרים המה של הסוכה זה עשר שירות של יושר, שיחסית זה כמו ממדי, ועוד עשר שירות של עיגולים. אז עד אז, כאילו, אפשר להחזיק ראש או להרגיש שאני נמצא בתוך הסוכה. אם זה יותר גבוה מזה, אז אני כבר מאבד, מאבד כיוון. אני לא יודע איפה אני נמצא. אז מה שכותב כאן, אז יש עשר סבירות יושע, עשר סבירות איגודים. ובסוכה צריך להיות בית העניינים. עכשיו, הוא אומר שהיושע והאיגודים זה גם שתי בחינות של הסוכה. הדפנות והסכך. אז יש דינים, יש הרבה הלכות לגבי הדפנות. ותיקר הסוכה זה הסכף, סכף זה לשון סוכה. אבל גם הדפנות זה מאוד, מאוד עיקרי בהלכות סוכה. צריך להיות שתיים וחצי. ולכתחיל אנחנו מעלים לעשות שלם, ארבע דפנות. יש הרבה הרבה הלכות של דפנות. אז אם כן דפנות זה מאוד, גם כן חלק עיקרי בסוכה. זאת אומרת שהדפנות זה היושר. אבל השכח זה העיגולים. אבל הכל ביחד זה סימן. כאילו זה יש פה שני דברים, לכאורה שונים, שהוא מקשר ביניהם. זאת אומרת שזה שיש גובה של עשרים אמה, מהרצפה על השכח, זה עשר ספירות של יושר. כנראה שעשר ספירות של יושר זה מלמטה. ועוד עשר ספירות של עיגולים, אז זה מגיע לעשרים אמה. אחר כך עכשיו הוא אומר שזה בעצם כמו היחס בין הדפנות לבין הסכך. שהדפנות זה ממלא כל המין, שזה בחינת יושר. והסכך זה בחינת סובב כל המין. צריך לבית עניין דפנות עסוקה ממלא כל המין, וסכך עסוקה שזה הסובב כל המין. גם המילה שכח ידוע, זה יש הרבה רמזים מאחד מהאבא של הרב, רב לויק, ששכח זה שווה מאה. וזה קשור למאה קולות של הסופר, שתוקעים בראש השנה מאה קולות לפי המנהג. ואיך תוקעים? לפי זה חידוש של הרבי, כאילו רמז של הרבי. ששכח זה סמך, יש סמך תקיעות. וכך חב זה 20 שברים ו-20 תרועות, ככה זה החלוקה. אז המילה שכח זה סימן לתקיעות שתוקעים בראש שנה. ומתוך האמת, יש שני דברים שמהם נעשו השכח לפי הקבלה. אחד זה מהתקיעות, זה ברוחניות. שהשכח נעשה מהתקיעות, והדבר השני זה מהקטורת ביום כיפור. כאילו סוכות, כתוב בכסד יום חגנו שסוכה זה הגילוי של מה שהיה בראש שנה, ביחזקאל גם יום כיפור נקרא ראש שנה. אז השכח הוא, יש שתי בחינות כנראה בשכח. משהו, ענן הקטורת, שענן הקטורת עודה ביום כיפור מקודש הקודשים. כשהוא יורד ונמשך בחזרה, אז מזה נעשה השכח. עוד לפני כן, זה קול. אז מעניין שלפי זה השכח, שזה משהו גשמי, הוא נעשה מתדר, מתדרים של קול, הרי כל התקיעות זה קול, זה קולות. כל העם רואים את הקולות, ושל ריח, ענן הקטורת זה ריח, זה שני חושים. אז כאילו בתוך השכח, זה בכלל התבוננות יפה, יש את השמע של חוש השמע של השכח, שאפשר לקשר בין שמע גם לגבי המושג הזה שאתה יודע. את ידיעה זה לאו דווקא שהוא רואה. ידיעה זה שהוא יודע שהוא נמצא בסוכה, יש לו הרגשה,
שהוא נמצא בסוכה, זה יותר שייך לחוש השמיעה מאשר לחוש הראייה. יש אנשים שנוהגים שבסוכה, שמברכים לשבת בסוכה, להסתכל בסכך. אולי יש כזה מנהג, וזה סתם, זה לא חייב, זה לא שייך. או שצריך לראות את הסכך. צריך להרגיש שאתה נמצא בסוכה, שאתה יודע שאתה בסוכה. זה כמו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שהמצוות שמע זה מצוות ידיעה, ככה רם מגדיר את זה. אז לדעת, ההרגשה שאתה יודע משהו, זה שמיע, ועוד יותר זה שמיע פנימית, מה שנקרא בחסידות תרער. אז זה מאמר מוזכר, שהסכך הוא נעשה גם מהשמע, מהקול, וגם מהריח. עכשיו, ריח זה מקיף לגמרי. השם הזה זה פנימי, זה בינה, אור האוזן, השורש של השם הזה, האור האוזן של אק, מדרגה גדולה בקבלה. והריח זה, אם זה אק, זה מתיקון חותמה. אבל אם זה בספירות של הצילות, הריח זה בכתר, שזה יותר גבוה. באק זה יותר נמוך. ואק החותמה, ששם הריח זה יותר נמוך מהאוזן, דאק. כך שזה נקרא אחת, אוזן חותם פה, שהכי גבוה זה האוזן. ולמטה זה החותם ולמטה זה הפה, ככה זה באק. אז באק, החוש הריח בחותם זה למטה מחוש השמע באוזן. ובכלל דאק, הראייה שזה העיניים שם הייתה השפירה, שפירת הכלים, זה עוד יותר מוח, צריך לתקן את זה. אז עיקרה התיקון זה השמע, במשך כל השנה כולה כתוב שתיקון השמע זה ששומעים קריאת התורה. כוונה ידועה, ששומעים את קריאת התורה בציבור, צריך לכוון שזה... שעכשיו מתקשרים לאור או להבל האוזן דאק. מדרגה עצומה, לכן זה כל כך חשוב בקריאת התורה, במיוחד בשבת. הקולות של השופר איתן מבחינת מקיף או פנימי? אז השכח, עכשיו אומר שהשכח זה מקיף, אז זה כאילו זה שתי בחינות במקיף, רק שהשמיעה זה יותר קרוב לפנימי. מהשמיעה זה יותר קרוב לידיעה, שאתה יודע, כאילו שיש לך, מהשמיעה יש לך הרגשה וידיעה שאתה יושב בסוכה. אז זה מקיף, וזה מקיף שכמו שיש, מה עושים בתוך הסוכה? נותנים את, לפי המנהג, זה לא, גם לא חייבים, אבל לפי המנהג נותנים את ההלולב בסוכה. למה? כדי גם כן, ההלולב זה להמשיך את המקיף בפנימיות. אבל כבר בתוך הסכך יש הכנה לפנימיות. שזה הקול, כאילו הקולות, אז כמה הרמז הזה של השופר. הריח זה עוד יותר מקיף. בתוך אור מקיף יש גם דרגות שונות. כמו בכתר יש פסוקים שונים. אז הוא אומר, בסוכה צריך להיות את העניינים. יש דפנות שדופן זה ממלא כל המין. זה מה שאמר קודם, זה בחינת יושר. ושכח הסוכה שזה סובב כאן, שזה מקיף. עכשיו, הישיבה, עיקר השאלה בהתחלת המאמר הזה, זה היה איך אפשר לשבת בסוכה. שלשבת זה יישוב הדת. למען ידיעו דורותיך, כי בסוכות תשבו, מתמוגש, כי בסוכות תשבו שיבתי, בסוכות חושבתי את בני ישראל. למען ידיעו דורותיכם, כל ההדגשים האלה זה פנימיות. איך זה שייך לסוכה, שסוכה זה מקיף? איך אפשר לדעת ולשבת בתוך המקיף? זו הייתה הקושיה שלו העיקרית. אז הוא אומר, והישיבה בסוכה צריכה להיות בצל הסכך. מה זה צל? גם כן צריך להרגיש שאתה נמצא בצל, אתה לא משיג את הסכך לגמרי, בגלל שהסכך זה מקיף. זה סובב כל המין, אז אי אפשר להשיג אותו לגמרי, תכף נסביר את זה יותר, אבל אתה נמצא בתוך הצל שלו.
צריך לו בצל השחק ולא בצל התבנות, כן. צריך לקבל מהצל של השחק שזה המקיף ולא הצל של התבנות, בגלל התבנות זה לא בחינת צל. התבנות זה ממלא, וממלא זה יושב, זה צריך לדעת לגמרי, לא רק את הצל שלו לקבל. צריך אותו בעצמו. אז לכן ההלכה אומרת שאם אתה יושב בצל התבנות זה פסול, אתה צריך לשבת בצל השחק. ועד 20 המאדם יודע שנמצא בצל השחק. לפי שגם בסובב כל המין שייך השגה. עכשיו, מה זה נקרא? שאתה יודע שאתה בצל. זה שאתה בצל ולא בשחק לגמרי. הכוונה שאין פה השגה גמורה. זה רק צל. וזה דווקא הצל, זו המצווה. בגלל שאם חמתה מרובה מצילה, זה גם פסול. אז דווקא הצל, אז מה זה הידיעה שאתה נמצא בתוך הצל? אז הוא אומר שיש אפשרות בסובב, שגם בפרק הקודם הסביר שהסובב זה אחרי הצמצום. אז גם בסובב יש ידיעה במקצת. וזה נקרא שאתה יודע שאתה נמצא בצל של הסוכה. על כל פנים, מה זה ידיעה במקצת? על כל פנים ידיעת השלילה, שזה משהו חדש, שזה מושג של הרמב״ם. את ידיעת החיוב זה ביושר, זה שייך להתפנות. הוא אומר, זה לא שייך לצל, לכן אסור להשבת בצל ההתפנות. זה לא יושב בסוכה. אבל השכח זה סובב, זה מרכיב, זה עיגולים. כמו שמיים, וזה שאתה צריך לשבת שם, הכוונה שיש קצת השגה, אבל לא השגת, לא ידיעת החיוב, הידיעה שם זה ידיעת השלילה. אבל ידיעת השלילה זה גם סוג של ידיעה, מה הכוונה ידיעת השלילה? שאני יודע שהשם הוא לא חכם, כמו שאני מכיר את המילה חכם. זה שאני יודע, כאילו שאני שולל ממנו תכונה אנושית, שאני מכיר כתכונה אנושית, אז אפשר לחשוב שאני לא יודע כלום. הוא לא מה שאני מכיר, אני מכיר כך וכך, והשם זה לא ככה. אז אם השם לא ככה, אז אני לא מכיר אותו בכלל. לא יודע מה הוא ומי הוא. אבל לא, את האבות, שזה אבות מאוד עמוק, שזה שאני שולל, אז הנפש האלוקית מרגישה משהו. כאילו מרגישה משהו כן בתוך השלילה, דווקא בשלילה. כשאני אומר שהשם זה הוא לא כמוני, אז אני מתחיל להרגיש מה שהשם כן, תוך כדי השלילה. כלומר שיש השגה בשלילה, ההשגה הזאת של השלילה זה נקרא צל. זה בעצם עבורת יקר מאוד. שצל... השם טוב, כן. מה? כן, השם צלחה יד ימיניך, שהשם זה הצל. אז עוד הפעם, הצל... שם זה ביטוי להשגחה. נכון. וכאן הוא אומר שהצל, לדעת שאתה נמצא בצל, זה ידיעה במקצת מה שאפשר לדעת בסובב, שזה על ידי השלילה. אפילו המילה שלילה, שזה של, של, כמו של נעליך. שעל נעליך זה לשלול, להוציא את הנעליים, לחלוץ את הנעליים, שעל נעליך זה השער של שלילה זה של, ושל מתחלף בצל, למה? כאילו ששין בצדיק זה שתיהן זה אותיות השיניים, זה פי לשון הקודש, שין בצדיק מתחלפות, אז שעל בצל, זה מאוד קרוב אחד לשני, ולכן זה שוב, זה דבר מאוד מאוד יפה, שלדעת שאתה נמצא בצל הסוכה, זה נקרא ידיעת השלילה. וזה צריך, זה דווקא מהשחק, אסור שזה יהיה מהתבנות. כל פעם שמדברים על, בחסידות הדברים כמו, נעלם מכל רעיון, דברים שלא מדברים עליהם, כמו שהיה בשיעור שעבר, אבדיה, כשהרמב"ם אמר שלא מדברים דברים כאלה, אז אם לומדים את זה או מדברים על זה,
בכללות, כל מה שנברא בששת ימי בראשית, אפשר לדעת אותו בחיות. מה שלפני בריאת העולם, אז כאילו למעלה מהמציאות שאני מכיר. אז רק בדרך השלב, באתר חליה כתוב, אנטו חכים ולא בחוכמה ידיעה, אנטו מבין ולא בבינה ידיעה. השואלים שזה יכולה, כל השפירות זה ככה, למה הוא רק אומר על חוכמה ובינה? אחר כך הוא מפרט את שאר השפירות. אבל דווקא על חוכמה ובינה, שזה 2,000 שנה לפני בריאת העולם, השם היה משתעשה עם התורה 2,000 שנה לפני כן, דווקא עליהם כתוב, אתה חכים ולא בחוכמה ידיעה. אז מה הכוונה? שאני צריך לשלול את החוכמה ידיעה, החוכמה שלי, ומתוך זה אני מרגיש מה שאנטו חכים. אם אני אומר שאתה לא חכם כמו שאני חכם, אז כמו שמלכונה, אבא אמינה אומרת, שאז אני לא יכול לומר לך שום דבר, בגלל שכל מה שאני מכיר זה אצלי, ואתה לא ככה, בכלל. זה מושלל. אבל לא, אם אנטו חכים, כאילו אני יכול לומר את המשפט הזה, שאתה חכם, אבל לא בחוכמה ידיעה. לא חוכמה כמו שאני מכיר. אז זה גוף הידיעת השליל. כלומר שעיקר ידיעת השליל זה בחוכמה ובינה. ככה מוסבר בחסידות. דווקא במוחין, שזה גם להיות חבדיק. כאילו זה חושים פנימיים, חושים של צל. את הצל, השכח, זה לכאורה זה הכתר. אבל ידיעת מה שהוא מחדש כאן, שמתחת הכתר, באותיות של האריזה, זה נקרא שאבא ואמא ילעין, הם כלולים תחות דיקנה. הם מתחת לדיקנה של הכתר, מכוסים בדיקנה של הכתר. אנחנו בדרך כלל קוראים את זה טרום מודע, pre-conscious, יש לא מודע, unconscious. את הכתר הוא לא מודע. אבל יש דבר שהוא טרום מודע, זה מושג היום כאילו בפסיכולוגיה הכללית. זה משהו אמיתי. ש-pre-conscious, הכוונה של טרום מודע, שהוא אוטוטו הוא הולך להתגלות. ולא מודע, unconscious, אז זה דבר שהוא רחוק. Subconscious is sub של unconscious, subconscious. אבל pre-conscious, הכוונה שזה על הגבול. כמו מתי ולא מתי, כמו החיה. אז בחסידות זה מושג מאוד מאוד חשוב. שה-pre-conscious, שזה הטרום מודע, זה מה שאבא ואמא, שזה לכאורה זה שכר, זה חוכמה ובינה, אבל הם תלודים מכוסים תחות דיקנה דאריך. דאריך בעצמו זה לא מודע. אבל אבא ואמא זה תרום מודע, ושם דווקא זה עיקר המקום של הידיעת השלילה, של הסוד הזה של הצל. ואתה יודע שאתה נמצא בתוך, אתה מרגיש את הצל. אתה מרגיש את הצל, אתה יכול לומר לשם, אנטו חכים, שאתה חכם אבל, לא בחוכמה ידיעה. אנטו מבין, אבל לא מבינה ידיעה. ולא אומרים את זה עכשיו המידות, דווקא לחוכמה ובינה אומרים את זה. ואחר כך מפרטים את שאר המידות, מה זה חסד, מה זה דין, וכל השאר מפרטים את בהמשך פתח הדיעה, מפרטים את השאר, את הזעת, באופן של חיוב, של דיעת החיוב, בגלל שהזעת זה ששת ימי בראשית. זה מציאות מוכרת. כל אחד זה עניין שלו, שיש הין צדק ומוזני צדק וצדק ומשפט ורחמית, שזה הכל דברים חיוביים שאפשר להכיר אותם. זה הזאת, הזיים תחתונות. אבל החוכמה ובינה זה חכים ולא בחוכמה ידיעה, ומבין ולא בבינה ידיעה. זה כאילו ידיעה בבחינת צל, שזה ידיעת השלילה, מה ששאר זה צל. אז כך הוא אומר, שאפשר לדעת
כל הזמן שיודעים ככה זה, זה חג הסוכות. על כל פנים ידיעת השתידה, אומנם איך אפשר להיות ישיבה במקי? בכל אופן הוא חוזר לשאלה שלו המקורית, איך אפשר לשבת בתוך המקי? לשבת זה יישוב, יישוב הדעת, כאילו לא סתם ידיעת השתידה, זה ממש לשבת. איך ישים במקיב? היינו, עכשיו אומר עוד משהו, שזה לא רק ידיעת השתידה. שידיעת השתידה זה סוג של, של ידיעה. אבל הוא אומר שעיקר הישיבה זה לא הידיעה בכלל, זה משהו אחר. עיקר הישיבה זה קיום תחתית הרצון של הקדוש ברוך הוא. כמו שהוא אמר קודם, שאמרתי ונעשה רצוני בפועל ממש, על ידי עבודה וקיום תורה ומצוות למטה, שזה לא ידיעה, זה לא ידיעת השלילה, זה משהו אחר. מרחנו המשכת העצמות בדברים, גם מה שהשם רוצה תכלס, זה רק אמצעי שאתה יודע את, ה, את הידיעת השלילה או החיוב, מה שלא יהיה, אבל התכלית, מה שהשם רוצה בבריאת העולם, שזה המשכת העצמות בדברים גשמיים, לעשות את הגשמי עושה כלי לאלוקות ממש, עד גילוי עצמותו ממש, שלפני, את האור העצמי שלפני הצמצום. הנה על זה, שזה עושה אותנו מערכים, כאילו מה היה כל המאמר, מה ההבדל בין מערכים לבין עומדים. כל זמן שאנחנו עודם מעלה אחרי הצמצום, אנחנו עומדים עם כל הרצוב השוב שלנו. אבל דווקא למטה, בקיום תורה המצוות, מגיעים לאור אינסוף של לפני הצמצום. ואז הופכים להיות מערכים בין העומדים. הנה על זה אמר כי בסוכות הושב. כלומר שעיקר התכלית זה שבסוכות הושבתי. מה זה הושבתי? מי אומר הושבתי? זה שוב זה העצמות אומרת הושבתי. זה הושבתי בעצמותו. לפי שכך עלה ברצונו יתפרח להיות נחת רוח לפניו. מה שאמרנו כל כנום הוא השתמש בביטוי, אמרתי ונעשה רצוני. עכשיו הוא אומר שתחתית הרצון זה לעשות לו נחת רוח. איך קד התקף יסית ואחרה והתהפך השוח על הנהורה. התקף יא והתהפך. הוא לא אומר ידיעה, ידיעת השתידה, לא ידיעת החיוב, לא ידיעת השתידה. דווקא הוא ברא אותנו בשביל להיות כאן למטה, במקום החשוך, בעולם הזה, עמד השקרה, ולעשות כאן התקפה והתהפכה על ידי קיום, תוך כדי שמקיימים את רצון השם מדברים גשמים, וככה מקדשים את הגשמיות להיות כלי לאלוקות. שיעירו על השם אין צור ברוך הוא במקום, החושך והסיטו אחלה. אז אם כן, השם חייב את החושך והסיטו אחלה. ותמיד שואלים, למה יש רע בעולם? למה שם ברא קליפות וסיטואה, בשביל מה צריך לסיטואה אחלה? אז הוא אומר שסיטואה אחלה זה חלק מהמשחק, כל הכל זה משחק קדוש. ובלי סיטואה אחלה, בלי רע, בלי חושך, אז, אין, אז השם לא צריך את העולם בכלל. הוא דווקא צריך עולם מלשון הידם עם חושך ועם סיטואה אחלה, כמו שהוא מכין את זה. כדי שאנחנו, שיהיה לנו אתגר, האתגר שלנו זה לעשות התקפיה והתהפכה. תוך כדי שעושים את רצון השם בקיום מצוות מעשיות, וככה מקדשים את הגשמיות להיות כלי לאלוקות. אז דווקא במקום שזה חושך וסיטו אחלה, שכל העולם הזה כולו, זה הכל עמד השקרה, זה הכל חושך וסיטו אחלה. ולהיות כי בסוכות הושבתי, היות שהקדוש ברוך הוא זה שמושיב אותנו עם הרצון הזה לגילוי העצמות על ידי התקפיה והתהפכה, לכן יש בכוח את הוא זה שמושיב אותנו, זה נתינת כוח לנו שאנחנו גם כן נשב בסוכה. שנשב בסוכה גם שנבין אותו בדרך השתידה על כל פנים, וגם ששוב שנקיים את הרצון שלו בקיום תורה ומצוות בדרך של התקפיה והתהפכה. עכשיו הוא אומר עוד משהו שהוא גם כן שאל את זה בתחילת המאמר, מה הדגש שבעת ימים? כאילו בסוכות תשפו שבעת ימים, אז בזור הוא גם מדייק את זה. הוא אומר ששבע, לא כתוב ששבע, שצריך לשבת
שקוראים את הפסוק בסוכות, תשבו שבעת ימים, זה כאילו שפונים לאיזה מושג מופשט שנקרא שבעת ימים, ואומרים, אתם השבעת ימים, תשבו בסוכות. בסוכות תשבו שבעת ימים, אז איך מפרשים בזוהר? שזה המקור של האושפיזין, של הסוכה. שהשבעת ימים זה אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון ויוסף ודוד. אז כאילו מזמינים אותם, לכן כל פעם לפני שנכנסים לסוכה, מזמינים את האושפיזין. שיש את האושפיז המיוחד של היום, אבל יחד איתו, לא עם כולם, רק שהוא בראש באותו יום. לכן כל יום מזמינים את כל השבעת ימים, את כל האושפיזין. ואומרים להם, בסוכות תשבו שבעת ימים, שבואו תשבו בסוכה ביחד איתנו. אז ככה זה הזוהר. רק מכאן אנחנו נבין שהמילה הזאת, הביטוי שבעת ימים, זה דיוק. זה דיוק חשוב מאוד בפסוק הזה, מה זה שבעת ימים. זה לא סתם שבעת ימים. לכן הוא גם כן מדייק את זה בדרך, בדרך שכאן, של המאמר הזה. הישיבה בסוכה, ואתה לא כותב כמו הזוהר, ששבעת ימים זה האושפיזין. הוא אומר שהישיבה בסוכה הוא שבעת ימים. למה זה שבעת ימים? כאילו מה הוא רוצה לומר בביטוי הזה שבעת ימים? זה בשביל להמשיך העול במידות. מידות זה המלא כל המין, מה שאמרנו קודם. זה שש ימים עשה השם עם היום השביעי, המנוחה. בת שבת, בת מנוחה, נשלמה כל המלאכה. אז כל השבעת ימים אנחנו צריכים להמשיך לתוכם, לפי הפירוש של הזוהר, אנחנו מזמינים מלמעלה את השבעת ימים שיהיו איתנו, שירדו וישבו איתנו בסוכה. לפי זה שבעת ימים זה לקחת את המקיף, לקחת, גם כן כאן יש רמז למה שאמרנו קודם, שהידיעת השינה והצל זה בעצם אנטו חכים ולא בחוכמה ידיעה, אנטו מבין ולא בבינה ידיעה. ואת זה צריך להמשיך לתוך השבעת ימים. השבעת ימים זה המידות, בשביל לתקן את המידות. כך הוא מפרש את השבעת ימים, להמשיך עוד במידות דווקא. בידי זה הוא מה שהגשמית נעשה כלי באלוקות. רק שהאדם ממשיך, מה זה אומר בנפש? שהאדם מתקן את המידות שלו. שממשיך מתוך חבדניק, מה שהמקור שלו זה אנטו חכים ואנטו מבין, אבל ממשיך את זה לתוך הלב, הוא מתקן את המידות שלו, את האהבה שלו, אז הוא יכול לעשות את המצוות המעשיות, את הגשמיות כלי לאלוקות. הסימן שבלי לתקן את המידות, גם כשעושים מצוות, בגלוי זה לא הופך את הגשמיות להיות כלי לגילוי אלוקות. רק אם מתקנים את המידות ואז מקיימים מצוות. גם כן חשוב מאוד מאוד שצריך להמשיך קודם כל לתוך השבעת ימים, שזה המידות, להמשיך האור במידות דווקא, שזה נקרא לתקן את המידות. כל אחד ידע אינש בנשי, כל אחד מה הוא צריך לתקן במידות שלו. אבינו סעדיה גאון, הוא אומר שעיקר בריאת האדם בעולם הזה זה בשביל תיקון המידות. אף על פי שהמצוות המעשיות זה תרי"ג מצוות, המעשה העיקר, אבל שוב בלי תיקון המידות זה לא פועל את הפעולה. זה מצורף את המידות. מה? מצורף את האדם. המצוות ניתן לצורף את המידות. נכון, זה מצורף אותו, אבל זה לא אומר, יש אחד, זה לא מספיק. כאילו זה כל העניין של... זה החידוש, קודם כל של ספרי המוסר והחקירה ואחר כך החסידות. את כל הלמדנים תמיד אמרו שמה אתה צריך ספרי מוסר וספרי חסידות וספרי בכלל חקירה. הרי הכל נמצא בתוך, תעשה את המצוות, הכל יהיה בסדר. אז לא. צריך לעבוד על תיקון המידות. חב"ד זה לעבוד על תיקון המידות דרך השכל, בגלל שזה נקרא דרך ארוכה או קצרה. ואז אם תקן את המידות, תמשיך אותו עוד לתוך השבעת ימים, אז המצוות יפעלו את הפעולה שלהם בגילוי.
מה שיש, לכן הוא יכול לומר שהיא לא אומר שעיקר תיקון האדם זה לעשות מצוות. זה יכול לעזר פשט. מה שעיקר תיקון האדם זה לתקן את המידות שלו. זה בסוכות ישבו שבעת ימים. לפי הרמב״ם, תיקון מידות זה הכל נכלל במצוות, או במצוות אהבת ישראל, או במצוות גמילות חסדים מדרבנן, שהוא כותב בסוף החיבור. שזה כולל את כל הדברים הטובים שאדם עושה. אבל זה, הייתי חושב שכל הדברים, כאילו כל תיקון המידות, כל אחד צריך לתת מצווה בפני עצמו, זה לא ככה. המצוות זה מעשיות, תיקון המידות זה הפנימיות. אז זה אומר שצריך להמשיך את הרבה מידות דווקא, די לזה הוא מה שהגש מסנת הכתיב האלוקות. והיינו, על זה נאמר שידעו דורותיכם. למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. עכשיו הוא אומר גם כן נבואות שהוא לא... משמע מכאן פירוש מאוד מקורי, חידוש, מה זה ידעו דורותיכם. וזהו תכלית ועיקר הכלי. והיינו שבירת המידות, קודם הוא רק אמר שצריך להמשיך את אור לתוך המידות. עכשיו הוא אומר שלתקן את המידות יש את הטבע הראשון שאדם נולד. עיר פרה, אדם יוודד, ואיך הוא מתחיל לתקן המידות? הוא צריך לשפור. כאן הוא צריך לשפור את המידות תקיפים. זה עבור חזק מאוד. בדרך כלל שפירה זה שלילי, זה עולם התור, נשבר. אבל לא שאנחנו צריכים לשפור משהו. באמת כתוב שלב נשבר ונקרא כי אם לא תבזה, שצריך להגיע ללב נשבר. כאן הוא אומר שצריך לשבור, לקחת פטיש ולשבור את המידות התקיפות, כאילו כל הכעסים שלך וכל התקיפות, האלימות שלך. היום משתמשים במילה אלימות, גם מילודית. אדם הוא אלים בפה שלו. אז כל האלימות שיש לאדם צריך ממש לשבור את זה. זה מתאים לרבי הקודם, הביטוי הזה. זה חלק מהאישיות שלו. זה שורש כאילו הפוך. דווקא האלם, זה שלא מדבר, הוא שאומר, זה יותר אלימות. בסדר, יש לו כאילו מעצור בפנים, שזה פורץ, פורץ בצורה של אלימות בלתי מתוקנת. אז האלימות הזאת, שזה נקרא מידות תקיפים, צריך לשבור את זה. עכשיו, מה עבור כאן? זאת אומרת, הוא ממש אומר בפירוש, וכנראה שהוא מפרש את המילה ידעו דורותיכם, דורותיכם זה גם מידות. קורא הדורות מראש. הראש המוחין, והדורות שקוראים מתוך הראש זה המידות. אחד מהפירושים של המילה דורות, קורא הדורות מראש. אז מה זה ידעו? יש בחסידות הרבה פעמים שהמילה ידעו זה לשון ויודע בהם את אנשי סוכות, לשון שפירה. עד כאן רק דיברנו על ידיעה, שאדם יודע שהוא דר בסוכה. כאילו ידיעה, כמו תמיד שאומרים ידיעה, לדעת משהו. אבל יש משמעות במילה ידיעה של לשבור משהו. לכן באמת שפירת הכלים בעולם התור זה התחיל מהדעת. הדעת זה הדבר הראשון שנשבר. כאילו שיש משהו בעצם מתוך המושג דעת קשור לשבר, לשפירה. אז כאן הוא אומר, למען ידעו תורותיכם, וזו תכלית ועיקר הכלי, והיינו שפירת המידות. אז כנראה שכך הוא מפרש את הביטוי ידעו תורותיכם, שהאדם צריך לשבור את המידות שלו. וכך הוא מגיע לדעת, ידעו תורותיכם, את המידות התקיפים, כלומר האלימים שלו. להיות כי גם כל האזרח, אחר כך מה קורה, שכל האזרח בישראל בהגילוי דלעתיד, מה זה האזרח? שהוא עתיד לזרוח. האזרח בישראל זה הגילוי לעתיד לבוא. הגילוי של משיח, זה נקרא האזרח בישראל. אז כולם ישבו בסוכות. שהוא על ידי העבודה דעכשיו, כאילו על ידי מה שאנחנו עובדים עכשיו, מתקנים את המידות ושוברים את המידות התקיפים. אז בסוף נזכה לזה שכולנו נשב בסוכה. שהאור העצמי שלפני הצמצום יתגלה. וזהו כי בחג הסוכות, זהו
והנה, בחג הסוכות הוא זמן שמחתנו, עכשיו הוא מסיים, שזה השמחה, המקור השמחה של כל השנה כולה. אז גם היום, שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אז גם על פי תורה, השמחה של אדר זה גילוי של מה שהיה בחג הסוכות. אף פי שכתוב ששמחת פורים זה יותר גבוה גם בשמחת תורה. יש חמש מדרגות של שמחה, והכי גבוה זה שמחת תורה, זה היחידה. שמחת פורים זה הכי גבוה, עד לא ידע. למדת מזה זה שמחת תורה, שזה החיה, שני מקיפים. למדת מזה זה שמחת בית השואבה. אז אם כן, שמחת פורים זה הכי גבוה. אבל הוא מקבל, כי יש הרבה תופעות כאלה, שהשורש שלו מעבר כל השמחה שכל השנה מקבלים את זה מסוכות, מזמן שמחתנו. יכול להיות שיש מדרגה מסוימת שבגלוי זה יותר נמוך ואחר כך זה נעשה יותר גבוה, אבל זה בא מהמקור, מהמקור והמקור של כל השמחה שעובדים לעבדו את השם בשמחה כל השנה, הכל בא מזמן שמחתנו, מחג הסוכות, מהעבודה הזאת שאמרנו, למען ידעו דורותיכם, לשבור את האלימות שבנפש וכו'. והנה בחג הסוכות הוא זמן שמחתנו, וזהו. אחר העבודה, איך מגיעים לשמחה הזאת? אחרי כל העבודה של ראש השנה ועשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, הנה בחג הסוכות הוא הגילוי של הימין העליון של הקודש ברוך הוא, שעל זה כתוב ימינו תחבקני, הסוכה עם הדפנות ועם השכח שלו. זה הכל נקרא ימינו תחבקני. אז עשרת ימי תשובה זה ימים נוראים, שזה שמאל. על עשרת ימי תשובה כתוב שמאלו תחת ראשי. ואחר כך בסוכות מגיעים לימין, שזה ימינות חבקני. וימינות חבקני זה גם כן היד ימין פועלת דידה נוצח. אז כאן זה מאוד מעניין שהוא משתמש בביטוי. לא רק הרבי, זה ביטוי שחזר, זה מדרש אחד. זה מי שעיקר הלך על הביטוי הזה זה הרבי, אבל כאן אנחנו רואים שגם הרבי הקודם יש לו את הדיל הנוצח, כן. והדיל, באמת דיל הנוצח זה גם כן, זה בא מסוכות. כי בו ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו. אומרים שהדיל הנוצח זה נצח, נצח זה ביטחון, ביטחון פעיל, וזה קשור לשמחה דווקא. אז יש ימין, מתקרא הימין, הימין היום זה חסד. הנצח זה הענף של החסד. את החסד זה יד ימין והנצח זה רגל ימין. אז קודם שאומר שכל הימין היום מתקרא, גם היד הימין זה ימינות חבקני אחרי שמאלות אחתולו שיבה עשרת ימי תשובה. וגם כן היה רגל הימין שזה דיל הנוצח, להעיר אור. לעשות את הגש מכלי לאלוקות, והוא המשכת השמחה כל השנה, זה מה שאמרנו שזה המקור של השמחה של כל השנה, גם של הדר, וגם זה מגיע לסיבה הפורי. קיצור יבהר כי מהלך, ההבדל בין מהלך לבין עומד, מהלך וההילוך בבחינת אינסוף, שמגיע לאינסוף לפני הצמצום. ועל זה הוא עניין, בשביל זה הייתה ילידת הנשמה לתוך הגוף, אף על פי שדמרי הייתה בעבודה מופלאה, אבל הכל היה במדידה והגבלה על פי מאמר קו המידה. ועכשיו שהיא יורדת למטה, היא עולה יותר גבוה ממאמר קו המידה, מגיעה לאינסוף ממש. כי מטובו וחסדו של העצמות, של הנורא תהילות, בא האדון הנפלאות והמחדש לטובו, שיש שייך עניין העבודה, שהשם פועל את הממלא, ממשיך את האור הזה הממלא, שזה הקו קצר, כדי שאנחנו נהיה בהגבלה עם בחירה חופשית, שנוכל לעבוד אותו. ועל ידי זה דווקא מגיעים לחזרה לאור העצמי. ואחר כך, אחרי כל זה, יתרץ הקושיות שהקשה אז. הוא יתרץ את כל הקושיות על הפסוקים של סוכה שהוא הקשה בתחילת המאמר הזה.